היי חבר'ה! אז יש לנו היום שתי קופסאות של שופקינס. התחלנו עם משהו חדש. שיר תתחיל עם הקופסה הגדולה וכן, נתחיל. אז היא תפתח את הקרטון ונחזור אליכם. אני אפתח אותה ויחזור אליכם. טוב, פתחתי ואני אגיד לכם יצא לי. יש... אני אראה לכם קודם את זה. זה כזה. זה חבילה עם 4 שקיות. טוב, אז זה ככה. ויצא לי אותו פסטה. פסטה. ספגטי כזה נראה לי. זה קראנץ'. זה מיץ פטל, נראה לי, או משקה קר. אננס. זה אבטיח, נראה לי שהוא נגף, הוא עם נצנצים. זה פרווצי. זה מגבונים. זה עוגה. זה עוגה. ויש עוד 6 ו2 צריך לפתוח אותם. אז עוד 4 ו2 נפתח אותם. זה סבון כלים. טוב, רגע, תראו אותם. אני אזיז אותם עליו. אז יש לי גם את הסבון כלים. יש לי גם את תירס. יש לי גם כזה, מיקסר כזה. קפה. מיקסר. לא, זה קפה. לא רואה שזה כאילו יש פה חום כזה ואפשר כאילו להמזיג לכוס. זה מיקסר כזה. כן, מיקסר עם בפנים משהו חום. שוקולד. כן. זה כזה לשטוף את הבית. עם מטאטא. טוב, ויש 4 שקיות כאלו בדיוק. וגם יש את השקיות. וגם יש שקית אחת גדולה. טוב, אני אראה לכם אותה. אני אוציא את זה שופקינס. הנה היא כזאתי. ורודה. טוב, עכשיו אני אפתח את השופקינזים שבפנים ויחזור אליכם. טוב, זה מים. הוא כזה בקבוק מים. רגיל. ואני אפתח את השני ויחזור אליכם. טוב, יצא לי את אוגי. אוגי הוא גם נדיר. קפקק. לא רואים. הנה, 2 יצאו לי. ובוא נעבור לשני. זה האבטיח. הוא אולטרה נדיר. אבטיח, הנה. הוא נדיר. הוא ירוק. והוא פשוט נדיר. רגיל. טוב, בוא נעבור לשניני. אז לי יש שופקינס אופנה. בזמן שירוש דיברה, אז פתחתי את הפלסטיק הזה שהיה פה. אוקיי, ובואו נפתח את זה. אוקיי, אז פתחתי. וזה שופקינס עם עצמם, אני אפתח ויחזור אליכם. אוקיי, אז השופקינס הראשון זה נעל או אלסטאר כנראה. כי יש עליה כוכבים כאלו. לא מצאנו אותה בדף, אבל כן,
אוקיי, נמשיך. אז זה כובע. אותו מצאתי בדף, אני רק צריכה למצוא את הדף עצמו. אוקיי, אנחנו נחזור עליכם. חכו שנייה. אוקיי, אז מצאתי את הדף. הנה הוא, כן. והכובע, אוקיי. הנה הכובע. לא מתפקס לי, בסדר. אז הכובע הוא רגיל, לא עורר כל כך. והאולסטאר גם פה, ממש ליד הכובע. הוא גם לא נדיר. אז אוקיי, אז אלה השופינגים שאני קיבלתי. אולסטאר וכובע שופינג. כן, לא שונה. אז אוקיי, אז יש לנו, זה מה שקיבלנו. ואם אתם רוצים, אתם יכולים לחפש אותנו באינסטגרם, במיוזיקלי, ויש לנו גם עוד ערוץ שאנחנו נשמח שתירשמו אליו. אז אוקיי, עד כאן היה הסרטון שלנו. הכל יהיה בתיאור. תגובות, סאב ולייק, להירשם לאינסטגרם והמיוזיקלי של שתינו. הכל יהיה בתיאור. ביי יוטיוב, ביי בנות, ביי כולם, ביי בנים.